תודה רבה לך. למה זה? האתר שלנו. מה זה לאתר? אנשים שואלים אותי, לא הייתי בשיעור, רוצה לשמוע איך זה לא, לא שאכפת לי, אבל זה הופך את זה לשיעור אחר לגמרי. ככה זה היה משהו אינטימי, אישי כזה, עכשיו אני צריך לברור כל מילה, להיות פוליטיקלי קורקט. טוב, דבר ראשון, ממש תודה רבה לכם על ההזמנה, זה... אני לא מכיר, ולהגיע למקום חדש, למקום תורה חדש, זה באמת משמח. זה דבר ראשון. דבר שני, ספר יונה, שאני רוצה שנגיד עליו כמה מילים, הוא כל כך חידתי, ממש ספר שהוא תעלומה, שצריך מסע ארוך, אני חושב, לנתח ממש תמונה אחרי תמונה, ולעבור לאט לאט את התהליך של הספר, מה שאי אפשר לעשות במפגש אחד כזה. אז לכן אני רוצה לומר מה שבעיניי אולי הוא נקודת המוקד של הספר, אבל צריך לקחת בחשבון שזה רק חלון הצצה. אני אומר שהוא ספר חידתי בשני מובנים שלו, גם במובן הספרותי וגם במובן התיאולוגי. כלומר, במובן הספרותי אין הרבה סיפורים מקראיים שדג בולע בן אדם, הוא נמצא בתוכו 3 ימים, ואז... קיצור, זה... אם לא הייתי מוקלט, אז הייתי אומר, זה ממש נשמע על גבול הפנטזיה, כמו סיפור פנטזיקה. בגלל שאני מוקלט, אז אני רק רוצה לומר שזה סיפור שיש בו מוטיבים מאוד חריגים ביחס לסיפורי המקרא האחרים שאנחנו מוקלט. אז זה דבר ראשון. דבר שני, ובזה מטריד עוד יותר, זה ההיבט התיאולוגי. מה המשמעות של הדבר הזה, של נביא שבורח מהשם, הוא כל כך מתעקש על דעתו, שגם אחרי שהשם רודף אחריו, והוא ממשיך להתעקש, יש בזה מין ויכוח ששוב חורג מהסדר המקראי הרגיל שאנחנו מכירים. יש הרבה דמויות שניצבות מול השם ושואלות שאלות לאורך המקרא, ואגב גם זוכות לתשובות, שלא כמו שמקובל לפעמים לומר, אני חושב, בחוויה דתית מודרנית היום, ש... אתה לא יכול להבין, אין מה לשאול, אין, דווקא המקרא לא שותף, אני חושב, לעמדה הזו. יש מקום לשאלה, והקדוש ברוך הוא גם בדרך כלל מסביר. אני מודע לספר איוב, זה זוכה כדיון בפני עצמו, מה המסקנה שלי. אבל יש מקום לשיח שכזה, אבל השיח פה חורג מהשיח הרגיל, כי הנביא פשוט בורח. עכשיו, מה הוא חשב, יונה? שהוא יברח ומה, שהשם לא יראה אותו? וזו המסקנה, אי אפשר לברוח מהשם, השם רואה אותך בכל מקום. זה המסר של הספר המקראי הזה. הילדים שלי בגן חובה ידעו... מה אתה בשלב הזה, מכן? לא, מה? לא, בסדר, זה הרובד הכי... לא, בדיוק, אז אני איתך. ברור, נכון שצריך לגרד פה משהו שחבוי בין השוק. אגב, אני רוצה לומר בסוגריים, דווקא בגלל שלא נדבר על זה, אני כן רוצה להגיד את זה עכשיו, שיש פה... חידוד מאוד חשוב של אבן עזרא. אבן עזרא כותב שכשכתוב שיונה ברח מלפני השם, כותב אבן עזרא, זה לא כמו לברוח מפני השם. בעברית המקראית יש לברוח מפני ויש מלפני. לברוח מפני מישהו זה באמת אני לא רוצה שהוא יראה אותי, אני לא רוצה שהוא יתפוס אותי, אני בורח. לברוח מלפני, בדייק אבן עזרא, זה יונה בורח מלעמוד לפניו. הוא בורח מהפוזיציה הזו שהוא לא רוצה להיות נביאו. אבל ברור לי יונה שהשם יראה אותו. כך מדייק אבן עזרא, לא זה מה שיונה אל האדם. טוב, זה אמרתי בסוף. עכשיו, אז בשביל לפתור לא לפתור, אבל בשביל לפתוח חלון הצצה, טוב, לתעלומה של הספר הזה, הדבר הראשון שצריך לומר, אני חושב, כל פעם כשניגשים ללמוד את ספר יונה, זה להציב כבר את מסגרת הדיון על ההתחלה. יש בעצם בספר הזה שני סיפורים. שני סיפורים ממש מובחנים. מישהו פה איש ספרות מובהק כזה, כאילו אין פה איזה מורה, מורה לספרות או סופר, משורר? הרי כולכן כותבות שירים, אני פונה לצעירות שלו. למה אני אומר את זה? כי אנשי ספרות מאוד אוהבים לבחון עלילה ספרותית לפי השלבים שבה, יש איזה נקודת סיבוך, אז יש איזה בדרך כלל איזה תפנית כזו לקראת ההתרה, יש בסוף איזה סיום כזה, רגיעה. יש באמת בספר יונה שתי עלילות, פרקים א' ב' מצד אחד, ופרקים ג' ד' מצד שני. אני רק מזכיר למי שזה לא בדיוק יושב עכשיו בראש,
שבפרקים א' ב', השאלה הדרמטית היא האם יונה יצליח לברוח. זו השאלה. האם הוא יצליח לברוח בעת השאלה? אמרתי כבר, קשה להסתפק בתשובה, המסקנה היא שהוא לא יכול. אני חושב שיש שם משהו עמוק יותר, אבל העלילה מתנועה סביב השאלה הזו. ויקום יונה לברוח תרשיש שם לפני השם, ואז וירד יפו, ובאמצע אונייה, והתרשיש, ובירד בא לבוא עם אלו ותרשישה, ואז השם שולח עליו שערה. ויונה באיזה מין מסירות נפש אידיאולוגית, מעדיף להתאבד, ובלבד לא להיעתר בצו השם הלך לנינווה. הוא אומר למלאכי האונייה, סעוני בטילוני אל הים, זה אומר, זהו, אני מוסר את נפשי, ובלבד שאני לא אעתר לצו שהוטל עליי, ואפילו שם השם לא נותן לו. השם לא מאפשר לו גם להתאבד, הוא רודף אחריו, שולח אחריו דג. ואז בסוף, ויאמר השם לדג, ויכה את יונה ליבשה, ויונה חוזר בדיוק לנקודת המוצא שממנו התחיל. הוא מוכה מהדג, כל אחד ידמיין איך הוא נראה אחרי שלושה ימים בתוך דג, בתוך מאי דג, והוא מסתכל למינה ושמאלה ורואה את עצמו בדיוק באותו מקום שממנו הוא יצא, וזה פינלה מקסים לסיפור. נכון, הנה, חזרנו לנקודת המוצא, יונה לא הצליח להתחמק מצב השם, הוא עדיין לא קיים את השליחות שלו, זה בכלל לא קשור. והסיפור כאילו נסגר, החלק הסיפורי הזה נסגר, והכל נפתח מחדש, פרק ג' פותח מחדש, ויהי דבר השם עליונה שנית לאמור, קום, לך לנינווה, העיר הגדולה, וקרא אליה את הקריאה שהיום הכי דובר אליך, זה חוזר שוב לנקודת המוצא, ושוב הסיפור פותח, ועכשיו יש קונפליקט חדש, שקשור בשאלת התשובה, לקבל תשובה, לא לקבל תשובה, תשובה זה שאני מבה, אבל זה כאילו סיפור אחר. אגב, ההוכחה לדבר שהכתוב באמת מעוצב כך, שתי עלילות, אני חושב שהן גם מקבילות, יש מאמר מאוד יפה של פרופסור סימון, שכתב המבנה של ספר יונה, וממש הראה איך פרקים א' ב' ניצבים בהגבלה לפרקים ג' ד', אולי אני אגיד על זה משהו בסדר. אבל שני החלקים האלו כל כך מופרדים זה מזה, שבחלק הראשון, אולי שאלת המפתח שמלווה את כל הקונפליקט, למה יונה בורח? מה מציק לו? למה הוא בורח? זה בכלל לא עולה בחלק הראשון. זה מוזכר רק בחלק השני בדיעבד, שם פתאום יונה יאמר, על כן קידמתי לברוח תרשישה, כי ידעתי כי אתה אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד וניחם על הרעה, ואתה כך מגבשים ממני, פתאום מותי מחיי. כלומר, הכתוב פותח את פי יונה, בביאור בריחתו, רק בחלק השני, ולא בחלק הראשון. למה? כי החלק הראשון רק רוצה לשאול את השאלה, האם אפשר לברוח? תהה הסיבה אשר תהה, זה לא חשוב. יכול להיות שיונה בורח כי הוא אין לו כוח, יכול להיות שהוא מרגיש זקן, יכול להיות שהוא לא מאמין לנינווה, יכול להיות שהוא לא חושב שיש תשובה בעולם. זה לא רלוונטי לסיפור הראשון. הסיפור הראשון רק רוצה להגיד, הוא ניסה לברוח מלהתייצב לפני השם, והוא לא הצליח. החלק השני מעורר את הדיון עצמו, את הוויכוח האידיאולוגי, וזה פורץ רק שם. עכשיו אנחנו מבינים איזו הכרעה ספרותית אמיצה זו, נכון? הגיבור בורח מלפני השם, ואין לה קורא מושג למה. כלומר, זה לא חשוב לסיפור, למה הוא בורח. רק שהוא יפסיק לברוח, פתאום גם מתקיים דיאלוג. אז זה דבר שעוד, כך צריך, אני חושב שצריך להציב את זה על ההתחלה. למה צריך להציב את זה על ההתחלה? כי אני רוצה להתנצל בפניכם שבגלל שזה המצב, צריך להכריע על מה מדברים. או על החלק הראשון או על החלק השני. עכשיו, אנחנו נדבר על החלק השני, על הקונפליקט. למה אתם מחייכות? לא, אני חושבת. את חושבת זה יותר מעניין? בא לי עכשיו לדבר על החלק הראשון כדי לשכנע אותה. לא שזה יותר מעניין, זה? טוב, בכל מקרה דבר על החלק השני, אני חושב שזה יותר קשור למהותו של המגמה של הספר. אני חושב שאני אומר לך, זה יותר מודגש לך, נכון, התפקיד שלנו בעולם. אני ממש מתלבט אם נגיד את זה, אני שוב, מה חבל שאני מוקלט? אני אומר את זה, וזה לא שבמידה מסוימת, הספר יונה כמעט אומר, באמת, אני אומר את זה בעדינות, אני מבין שזה צריך להיות דיון רחב וויכוח גדול, אבל הספר יונה כמעט אומר הפוך, במידה מסוימת, כי בעוד יונה בורח
מלהחזיר את אנשי נינווה בתשובה, בעודו בורח הוא גורם לחזרה בתשובה של מלאכי האונייה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? מה המשמעות של נתון שכזה? שגם אם אדם בורח מעצמו, וגם אם אדם חושב שיכול להתכחש לעצמו, הוא דווקא לא חוזר לעצמו בכל ה... כל מה שאנחנו כולנו מאוד מאמינים בזה, שאדם צריך להיות קשור נכון לעצמו. דווקא הסיפור הזה אומר, בכל מקרה, אתה תקיים את הייעוד שלך ועל כוחה. זה גם מה שאני חושבת. אז בסדר, חשבתי שאני רוצה להגיד שהתהליך הוא שאדם חוזר לעצמו. וזה שהבן אדם ממלא את הייעוד שלא יכול לברוח מזה, או חלק מהחזרה בתשובה זה לחזור לייעוד שלך ולא לחפש... וגם אם תחפש דברים אחרים, אתה תעשה את זה שם. מה שאתה צריך לעשות, אתה תעשה. טוב, אבל זה דבר בסוגר. זה לא כל כך מותאם לניסוחים New Aging. לכן אני כאילו קצת מהסס, לא מספיק מכיר פה את האנשים, אבל זה, טוב, לא משנה, זה החלק הראשון. ולכן בואו נדבר קצת על החלק השני. טוב? אז אני פותח להביא לכם תנחים. יש פה. אז אני רק פותח ב... האמת היא שהסיפור כל כך מוכר שגם מי שאין לה תנ"ך זה בסדר. הסיפור מוכר כזה, אני... טוב, אז רק בשביל לזכר, אני פותח רק בסצנה של תשובת אנשי נינווה. טוב, פרק ג' פסוק א'. ראי דבר אדוני העליונה שנית לאמור, קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא אליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליך. ויקום יונה וילך אל נינווה כדבר אדוני, ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים מהלך שלושת ימים. אגב, מה זה עיר גדולה לאלוהים? כי היו שרצו פה לפרש שהיא באמת עיר גדולה לאלוהים במובן שיש לה קשר עם אלוהים, משהו כבר ממש שמביע איזה סוג של, יש בה איזה פוטנציאל דתי גדול, אבל הקריאה הפשוטה היא שהיא עיר גדולה מאוד. ויש שם אלוהים שהוא לא שם קודש. אלא הוא שם של הגדלה כזאת, כמו של הבת יא, של הבת גדולה. אז עיר גדולה לאלוהים זה כמו להגיד עיר גדולה לאללה. בסדר, זו המשמעות, זה התרגום המודרני של העם. אז הייתה עיר גדולה לאלוהים. אם אתם רוצים לטעון שאני תמים מדי, שלא במקרה הכתוב מתנסח פה ככה, והוא כבר רומז שיש איזה קשר אפשרי בין העיר הזו לבין אלוקים, אז אני איתכם, לא אכפת לי שיש בזה... רמז ספרותי עדין שכזה, אבל בכל מקרה זה, המובן היותר חשוף של המשפט הזה, זה שהיא עיר גדולה מאוד, מהלך שלושת ימים. למה כל כך חשוב שנדע שהיא עיר גדולה, שצריך ללכת אותה שלושה ימים? בשביל הפסוק הבא. ויחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד, ויקרא ויאמר עוד 40 יום ונינווה נהפכת. אברבנאל מאיר פה. אני ממש הורס את הסיפור שאני עושה את זה ככה, שכל שנייה אני פורץ ומאיר איזה הערה. אבל לא נורא, הרסנו את הסיפור, אבל זה הערה יפה. אברבנאל מאיר פה, זה מופיע גם ברש"י, אבל זה לא רש"י באמת, זה כתבי יד טובים של רש"י, זה לא מופיע. אבל אברבנאל מאיר כאן, באמת אברבנאל, שיש כאן לשון דו משמעית מכוונת. עוד 40 יום ונינווה נהפכת. בכל מקרה, נינווה הולכת להתהפך עוד 40 יום. ועכשיו זה מסור בידכם איזה סוג של הפיכה אתם רוצים. או שזה יהיה הפיכה תרבותית, או שאתם תעשו משהו עם התרבות שלכם ותהפכו אותה, ואם לא, המהפכה בוא תבוא. ההפיכה תקרה. ואם אתם לא תתהפכו בעצמכם, אז יקרה היפוך אחר כמהפכת סדום ועמורה עד מאוד סבור. עוד 40 יום ונינווה נהפכת. ויאמינו אנשי נינווה באלוהים, ויקראו צום, וילבשו שקים, מגדולם ועד קטנם. ויגע הדבר אל מלך נינווה, ויקום מכיסאו, ויעבר על דרתו מעליו, ויחסק, וישב על האפר, ויזעק ויאמר בנינווה, מטעם המלך וגדוליו לאמור, האדם והבהמה, הבקר והצאן, אל יטעמו מאומה, אל יראו, ומים אל ישתו. לעצור שוב את הקריאה בשביל להעיר על משחק חמוד שיש פה? יש פה, אין לכם ברירה, כבר רצה. יש פה משחק שנוהגים לכנות אותו צימוד מילים. הוא חמוד, לא יודע מה המשמעות שלו, אבל מטעם המלך וגדוליו, מטעם, בהקשר הזה, זו מילה יחסית חריגה, כי זו מילה פרסית. מטעם פה זה בחוק המלך, לא כמו בעזרה, מיני סימתיהם, ממני בא החוק. אז מטעם המלך וגדוליו, כלומר, בחוק המלך ושריו יוצא חוק שמה? שהאדם והבהמה, וקבע רצון, אל יטעמו. אז יש פה מטעם והטעמו בשתי הוראות שונות.
שהראשונים מכנים את זה צחות לשון. והחוקרים המודרניים מכנים את זה צימוד מילים. לא יודע אם יש לזה משמעות. כלומר, אולי, כנראה שזה משמעות, אבל כשאני לא מצליח לאתר אותה, חוץ מהמשחק של עצמו. האדם והבהמה, הבקר והצאן, אל יתאמו מאומה, אל יראו מים על אשתו, והתכסו שקים האדם והבהמה, ויקראו אל אלוהים בחוזקה, וישובו איש מדרכו הרע ומחמס אשר לכפיהם, מי יודע ישוב עם מחם האלוהים, ושב מחרון אפו ולא נאמר. זו תשובתם. עכשיו, מול התשובה הזו, יש בכתוב מיד שתי עמדות סותרות. טוב, יש שתי חוויות מנוגדות נוכח התשובה. מצד אחד, וירא האלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה, וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה. ומצד שני, וירא העליונה רעה גדולה ויחה. אז אלוהים מבסוט ויונה כועס. אבל הניגוד הזה מובלט דרך השילוב הכפול של המונח רעה. טוב, מצידו של אלוקים נאמר, וירא האלוהים את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה, וינחם האלוהים על הרעה שדיבר לעשות להם. הם שבו מהרוע שלהם, אז השם מבטל את הרוע שהוא תכנן. אבל מיד כתוב גם על יונה, וירא עליונה רעה גדולה. אז יש שתי רעות פה, שתי רעות פה. מאוד ברור שיש פה שתי נקודות מבט סותרות על האירוע הזה של תשובת אנשי נינווה. השם מקבל את התשובה הזו ומוחה להם, ויונה מאוד כועס. אז מישהו מרוצה ומישהו מבסוט. מאיזה צד אתם? של הקדוש ברוך הוא, של הנביא? זה החיסרון בללמד עירי שמיים. נכון, אין מה השאלה. לא, אני איתכם. לא אומר את זה עם ביקורת חלילה. ובכל זאת אני רוצה לשאול את השאלה הזו באופן קצת יותר עדין עם מי הצדק, כי מתברר שהדבר הזה לא כל כך פשוט. מצד אחד, התשובה הזו של אנשי נינווה הפכה להיות במשנה אצל התנאים לאב טיפוס לתשובה מובהקת, כך צריך לנהוג. זאת אומרת, זו הדוגמה לאיך צריך לעשות תשובה. אני קורא לכם בתענית בפרק שני, הפרק פותח סדר תעניות כיצד. כלומר, איך היו עושים תעניות ציבור גדולות, בעיקר בבצורת, כשלא יורד גשם, ואיך היו עושים תעניות ציבור. יש שם תיאור שלם איך היו עושים את התענית הזו, אבל המשנה הראשונה בפרק השני פותחת ואומרת כך, סדר תעניות כיצד, מוציאים את התיבה לרחובה שלי, ונותנים אפר מקלה על גבי התיבה, ובראש הנשיא, ובראש אב בית הדין, וכל אחד ואחד נותן בראשו. טוב, אפר זה סימן לאבלות, לזעקה. הזקן שבהן אומר לפניהם דברי כיבושים. ובאופן נדיר למדי, המשנה לא מסתפקת ולומר שהזקן יאמר דברי מוסר, אלא היא אומרת לאותו זקן מה לומר. יש פה עכשיו ציטוט. הזקן, תגיד כך. טוב, יש פה נאום למחזירים בתשובה. מה הנאום? אחינו, לא נאמר באנשי נינווה, וירא האלוהים את שקם ואת תעניתם. אלא וירא האלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרע. ובקבלה הוא אומר, וקראו לבבכם ועל בגדכם, זה פסוק מיואל. כלומר, המשנה אומרת, הנה לנו הדוגמה לתשובה פנימית, אותנטית, שאותם חוזרים בתשובה, אותם אנשי נינווה, לא הסתפקו בקריאת הבגד, לא הסתפקו במעשה חיצוני, אלא הם גם שבו מדרכם הרע, וזה מה שאלוהים רוצה. זה מה שהוא רואה נוכח עיניו, יש פה מין דברי כיבושים, ממש דברי מוסר לאנשים. אנחנו עכשיו עושים צום, אל תשכחו מה העיקר. העיקר הוא התשובה, שאמורה ללוות את עצמו. כך המשנה. וגם הברייתא שהגמרא מביאה בעקבותיה, שוב מרחיבה את זה אפילו עוד יותר, עד כמה תשובת אנשי נינווה היא תשובה מעולה. לפני שנראה את הצד השני, למה להגיד שזו תשובה מעולה? טוב, זה קצת מאוחר מדי לעשות את זה, אבל אם אתה עושה פה איזה סקר מהיר, האם אנחנו מתרשמים מהתשובה שלהם? באמת אני חושב שרובנו היינו מרימים יד לצד המתרשם. נכון, נראה, התשובה שלהם נראה תשובה רצינית כזו. תשובה מכובדת. בוא נגלה כמה נתונים. טוב, שהכתוב רוצה שנחוש שהתשובה שלהם היא תשובה מאוד רצינית. אני מזכיר שוב את הנתון שכבר עלה, שללכת את נינווה צריך 3 ימים בשביל להקיף את כל נינווה. יש פה מחלוקת מעניינת בין הראשונים, האם מהלך 3 ימים זה ההיקף שלה, או מהלך 3 ימים זה דווקא לחצות אותה מקצה לקצה. בין אם כך ובין אם כך, מה זה אומר? זה אומר שבשביל שיונה
יוכל לספר לכל העם כולו את הבשורה המחכה להם, שעוד 40 יום נדע נפח, הוא צריך 3 ימים. מה קורה בפועל? ויח עליונה לבוא בעיר מהלך יום אחד, הוא הולך רק שליש עיר, וכבר ויאמינו אנשי נינווה באלוהים, ויקריאו צום, ויבשו שקים, ויגאל אברי מלך נינווה, והוא יושב על האפר, והוא מוציא פקודת צום, כלומר, יונה אפילו לא צריך לטרוח וללכת בכל העיר כולה, מספיק לו ללכת רק שליש עיר, וכבר זה עושה בלגן גדול. אני חושב שברור שזה נאמר לשבחם. נכון, הנתון הזה, נכון, זה כאילו אומר שיש שם אנשים שהם מוכנים לתשובה, מוכנים נפשי, מספיק להם, גם ההטפה שלו, תזכרו בנבואות של נביאי ישראל, איזה אורך הפרקים שהם רוצים להטיף לתשובה, מה הוא אומר? עוד 40 יום, נביא נפח, 5 מילים. וישר, יש תחושה שזו תשובה מאוד יפה. אני ממשיך לקרוא, זה לא רק זה. האמת היא עצם הביטוי, ויאמינו אנשי נביא באלוהים, ויאמינו, גם את זה היה אפשר לדלג על זה. היה אפשר אפשר להגיד, ויקראו אנשי נביא צום, ולבשו סכין. מה הכתוב רוצה להרוויח בזה שהוא אומר לנו, ויאמינו? זה שוב, זה מביע, מכורה, מביע סוג של איזה אמונה פנימית, איזה הכרה פנימית. מה שמוביל אותם לעשייה שלהם, הם באמת מאמינים, הם מאמינים לנביא, ויאמינו. אתם מכירות את הטענה שיש אנלוגיה ספרותית בין סיפור יונה לבין קריאת ים סוף? יש איזו טענה כזו, בעיקר הפרק ב', פרק שלא למד. יש שם כמה וכמה ביטויים שזורקים את הקורא שוב ושוב לאזור קריאת ים סוף, בשירת הים. אני חושב שיש בזה ממש, נראה לי. ויאמינו מופיע גם שם, ויאמינו באשר ובראשי עבדו. כלומר, אנשי נינווה פה מדומים אפילו אולי לישראל, החוצים את ים סוף, והולכים להגיד שירה להשם, להמליך אותו עליהם. זה גם, ויאמינו זה גם בא לרק. אני ממשיך לקרוא, וילבשו שקים מגדולם ועד קטנם. עכשיו, השאלה שאנחנו שואלים זה מה הכתוב חושב, טוב, איך הכתוב מעצב את התשובה שלהם. וזה עוד פעם מין ביטוי כוללני כזה שרוצה להגיד, כולם, מגדולם ועד קטנם. זה לא שרק חבורה מסוימת התחילה לעשות תשובה, גם הגדולים וגם הצעירים. כל זה מאוד מפרגן להם. עכשיו, הפסוק הבא הוא כבר ממש, אני חושב, כמעט על גבול ההפתעה. ויגע הדבר אל מלך נינווה, ואז הוא מוציא פקודה שכולם, מה יעשו? ילבשו שקים, מה שהם כבר עשו. שיקראו צום, מה שהם כבר עשו. אתם איתי, נכון? כאילו, השתיקה שלכם היא שתיקה נימוסית, זה לא שנלבדתם אותי. לא, הכל בסדר, אז אני חזית רק לבד. אני מרגיש שאתם איתי, פשוט האלה בהקלטה, בזום, נורא במתח, מה האווירה פה. אתם איתי? אז יש פה שוב משהו מופלא, הרי בקלות אפשר היה לספר את הסיפור, שאחרי שיונה קורא עוד 40 יום ונינווה נהפך, והמלך מוריד פקודה. לעשות כך וכך וכך. בדיוק, זה מתחיל מאיזו התעוררות עממית ספונטנית, וולונטרית. רק אחר כך מגיע פקודה מאת המלך. זה נותן את זה עוד יותר תוקף. יותר תוקף לתשובה שלהם, למסע שהם עושים, התהליך שהם עושים. המלך מתפל את התשובה של העם, לא נראה ממנה. נכון, את צודקת. אני חשבתי יותר שזה מפרגן לעם. את צודקת, זה גם מפרגן למלך. בשביל? צודקת, נכון. זה נשמע מפחד. זה נכון, בכל מקרה יש פה תשובה מפחד, מפחד מאיום העונש, זה נכון, אבל זה דבר שגם התורה לא חוששת בפניו. הנה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת המוות, הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. האיום הוא באמת מובנה בתוך עולם של ברית, והברית עם השם יש בה גם שכר ועונש, אז וגם פה, אני חושב שאת צודקת, שהתשובה פה, מתחילה מפחד ההפיכה שרובצת לפתחה. זה נכון. וגם המילה מסע שאנחנו קודם, היא עוד נראית לי, כי מהתוך שנייה יש מסע, ונראה לי קצת דרמטי מדי, כאילו... מה, מסע נפשי? כן, בדיוק. טוב, אז עוד שנייה, אני חושב שאת צודקת, עוד שנייה נגיע גם לזה, אני חושב שאת... גם העניין של וימינו, מה שאמרת, אם הכל הלפי, את מפוסית, אתה מפרגן יותר להכין עם זה, כי הם רק שומעים את יונה ואומרים, ויאמינו אנשי נינווה באלוהים. בני ישראל אומרים, ויאמינו באשם ובראשי עבדו, כשהם רואים בעין את הניסים. וואו, אתה אומר, בעוד אני רציתי מתוך התרגשות ומחווה לאנשי נינווה, להשוות אותם לישראל על ים סוף, זאת אומרת, הם אפילו עולים עליהם.
זה מה שאתם מבינים את הדרמה שהוא זורק לנו פה. כי אצל בני ישראל בים סוף הם מאמינים רק אחרי מעשה. ופה הם מאמינים לפני, רק מעצם הנאום הנבואי. אני חושבת שהיה אשור, והם היו ממש אחרים, הם היו מי שהמסיעו את האחרות הזה, כאילו ממש להרוג כולם, ולא להשאיר כל כך הרבה אנשים, ולשרוף, וזה היה המסעה שלהם, איך לכבוש. אז אולי הם כאילו מצפון, מרגישים שמגיע להם צפון. שיהיה להם עונש, ואיזה שפה. זה מעניין מה שאתה אומרת, כי התשובה שלהם דווקא ממוקדת בחמאס אשר בכפיהם. למרות שאולי את צודקת שחמאס זה גם שהם חוסטים עבדים ושפחות מכל הארצות שהם כובשים. זה נכון, אבל בכל מקרה הערה שלך מאוד נכונה, שהשור היו ידועים באכזריותם. אז אולי זה גם נותן פה תפקיד. טוב, בכל מקרה אנחנו עדיין במסע המפרגן להם, והוא עוד לא הסתיים. כי אין צורך לומר שהסוף, טוב, סוג ח' כבר נקודם. ויקראו אל אלוהים בחוזקה, וישובו איש מדרכו הרעה, ומן החמאס אשר בכפיהם. זה נשמע לנו משפט שברור שהמקרא אמור לפרגן. טוב, בתוך החשיבה המקראית, העובדה שהם לא רק עושים צום וצועקים, אלא הם גם באמת עושים תשובה, משפרים את דרכיהם. לפחות זה מה שהמלך מצפה מהם לעשות. כל זה מאוד מפרגן להם, וממילא אנחנו מבינים למה המשנה מאוד מתרגשת מתשובתם. הנה תשובת מופת. ואנחנו גם מבינים למה הקדוש ברוך הוא כל כך שמח בתשובתם. אבל האמנם אין פתחון פה ליונה. ופה אני רוצה לומר לכם תופעה שאני לא יודע אם היא קורית הרבה, אני באמת לא מספיק בקי, נורא מעניין לבדוק את זה, האם זה דבר שמתרחש הרבה, אבל הגמרא על המשנה הזו ממש הופכת את כל האווירה על פניה. המשנה מובילה לתנועה, לתודעה, קריאה, שזו תשובה ראויה ותשובת מופת, והגמרא פשוט ממש כאילו כמסכה לפי תורה, פשוט הופכת את התמונה על פניה. יש פה מחלוקת כאילו בין המשנה לגמרא. אני מבין שזה לא יכול להיות, אבל זה מה שקורה פה. אבל הגמרא אומרת כך, טוב, זה הגמרא על המשנה הזו, גמרא במסכת תענית בדף ט"ז עמוד א', והתכסו שקים האדם והבהמה. מה יהבו עבדה? מה היו עושים? מה הם עשו אנשי נינווה? אסרה הבהמות לחוד ואת הוולדות לחוד. טוב, נכנסו לרפת, נגיד, שמו את הפרות בצד אחד, עם גדר, את הוולדות שלהם, את העגלים, בצד השני, עם גדר, טוב, הפרה מול העגל, הבלד שלה. טוב, אז אסרו כל אחד בצד אחר, אמרו לפניו, ריבונו של עולם, אם אין אתה מרחם עלינו, אין אנו מרחמים עלינו. טוב, הם עומדים בתווך, כזה, מבסוטים, בין הפרות לוולדות. עכשיו, לאט לאט הפרות מתחילות, מה הפועל, מה הפרה עושה? מו, אבל מה הפועל? גואה? הפטרון, תודה. הפרות מתחילות לגאות את המו שלהן. בהתחלה זה עוד שקט, אבל אחרי כמה שעות, אחרי כמה ימים, הפרה רוצה להניק, היא רואה את הבלה שלה מולה. והעגל המסכן, הרעב, רוצה לנוק, הוא רואה את אמא שלה מולה. והמו הזה הולך ומתחזק, הולך ומתחזק, הרפת כולה הופך להיות איזה מו אחד גדול שמרעיד את הארץ ואת השמיים, והם עומדים באמצע, ואומרים לקדוש ברוך הוא, תשמע, זה באמת מאוד מצער לראות מה שקורה, אבל זה בידך, אם אתה רוצה שאנחנו נרחם עליהם, תרחם אתה עליהם. כלומר, הם מציבים אולטימטום לריבונו של עולם. עכשיו, בירושלמי אפילו הניסוח הוא שזו תשובה של רמיות. כלומר, מה שאני רוצה לומר זה שמשום מה, בתלמודים, גם בתלמוד הירושלמי וגם בתלמוד הבבלי, מה שעכשיו ציטטתי, יש איזה מין נטייה, לא רק לזלזל בתשובה שלהם, אלא להפוך אותה לזה מין תשובה לעומתית כזו, כוחני, זה מין מאבק פה עם השם, מי יוריד את היד של מי. אבל אני אומר שוב, זה הפוך לגמרי מהמשנה. המשנה ראתה את זה כאב טיפוס לתשובה, והגמרא פתאום הופכת את זה על פעם. האם גם לגמרא יש על מה להתבסס? עד עכשיו איך שקראנו, באמת התשובה, התחושה הייתה שזו תשובה ראויה. אבל האם בכל זאת יש איזה רמז בכתובים? יש פה משהו קצת מוזר. למה הבהמה והבקר והצאן? או! אני רוצה רגע ברשותכם שנתמקד בנתון, יש פה כמה נתונים שאפשר להיכנס לדיון דרכם, אבל יש פה נתון אחד דרמטי שהוא באמת מושך תשומת לב מאוד מפתיע. כי בצו המלך נאמר כך,
ויזעק ויאמר בנינווה מטעם המלך וגדולה, לאמור, האדם והבהמה, הבקר והצאן, אל יתעמו מאומה. עכשיו, יש פה תחושה של תקבולת כבר, נכון? האדם והבהמה, הבקר והצאן, וצריך איזה שתי שניות, פתאום לתפוס שבעצם אין פה תקבולת. אם זה התקבולת, היה צריך להיות האדם והבהמה, האיש והצאן. האדם והבהמה עולל וגור. אדם, בהמה, אדם, בהמה, זה תקבולת. מה קורה כאן בפסוק הזה שהוא הצו של המלך? האדם והבהמה, ועכשיו בחצי השני של התקבולת כאילו, יש שני מונחים ששניהם מפרטים את הבהמה, בקר וצון. טוב, בקר וצון זה פירוט של בהמה. בתחילת ספר ויקרא, ויקרא למשה דבר שלנו למור, אדם כי יקריב מכם קורבן השם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצון, תקריב את קורבן חם. טוב, בקר וצון זה פירוט של בהמה. פה, זה פסוק מאוד מפתיע. למה הוא כל כך מפתיע? כי מה המשמעות של בקר וצום שצריכים לצום? לא רק לצום, והתכסו סקים האדם והבהמה. לא רק על התעמו מאומה, התכסו סקים. בבקשה תציירו את זה בראש. טוב, שהעיקר יורד לרפת שלו עם בדי יוטה ענקיים כאלה, ועוטף בהם פרה אחרי פרה. למה? למה היא צריכה לבוש סק? כדי לעשות תשובה, לא? למה אנשים נובשים סקים? כלומר, הציפייה היא שהפרה תעבור איזה תהליך פנימי, נפשי, עמוק כזה, זה תהליך רוחני, והיא תבין שהיא פוגעת בחברותיה, כשהיא שותה להם מים, ושהגיע הזמן שהיא תפנה ראשה למרום, ותחיה בתחושת דבקות. אני מבין את ההבלים שאני אומר עכשיו, אבל מה המלך נינווה בדיוק התכוון? עכשיו, אני רוצה רגע לומר פה, לא זה היה מוזכר כבדרך אגב, גם הבהמה, אז עד רבה, זה היה חלק מאיזה פרגון נורא כללי, לא רק מגדולם ועד קטנם, אפילו עד בהמתם. אבל ברגע שהבהמה הפכה להיות עיקר הפסוק, מתוך ארבעה רכיבים, שלושה זה הבהמה ורק אחד זה האיש, זה כבר פרופורציות מאוד מוזרות. וגם המשך צו המלך ממשיך בעצם המתפקד בבהמה, כי מה כתוב? והתכסו סקים האדם והבהמה, סליחה לפני כן, האדם והבהמה, פסוק זין, האדם והבהמה, הבקר והצון, אל יתעמו מאומה, אל ירעו, ומה הם אל ישתו? אל ירעו, הפועל הזה שוב חוזר לבהמות. אנשים לא רועים, אנשים אוכלים ושותים. זה בעצם שוב מתאר את הבהמות. כלומר, יש פה איזה מוקד מאוד חזק סביב בעלי החיים האלה. עד כדי כך שגם הפסוק הבא שפתאום נאמר, והתכסו סקים האדם והבהמה, ויקראו אל אלוהים בחוזקה. מי הנושא של ויקראו? שניהם. כותב כאן דעת מקרא, מי פירש את יונה שם בדעת מקרא? ברח לי עכשיו שמו, אבל הפרשן בדעת מקרא, כותב שלכאורה בקריאה פשוטה ותמימה של הפסוק הזה, ויקראו זה פועל, שוב שיש לו שני נושאים, כל מי שהוזכר קודם, האדם והבהמה. אז הבהמה, באמת מצפים מהבהמה, שתקרא אל אלוהים. נכון, ברור שהיא תקרא, כי יש עליה שק וכואב לה. ועכשיו אנחנו פתאום מבינים מה הגמרא רוצה. נכון? כאילו צריך איכשהו להפוך את המו הפרטי לקריאה לאלוהים. איך קורה דבר כזה? אז יש בזה אולטימטום, יש פה משהו שהוא מאוד מוזר, הוא מאוד מפתיע. הדגש הגדול של הבהמה, שלצידם האדם, מה הם? גלגולים? ‫אבל אין לי כוח לצמה, ‫זה הגיוני שבאללה, ‫אז תחליט שהיא אוכל. ‫זה לא פוני המאגד שעושה את זה לעצמו. ‫אה, לגמרי, אז... ‫-כאילו, מה, אני לא... ‫לא, אני מבין. ‫אז אני אגיד לך, יש לנו בעצם שתי אפשרויות. ‫או להגיד שהשאלה, ‫יש פה משהו לא הגיוני, ‫היא בדיוק מה שמונחח פה, ‫שבאמת הכתוב רוצה קצת ללעוג להם. ‫נגיד, התשובה של אנשי נינווה ‫היא תשובה בהמתית כזאת. כמו הבהמות, ככה גם בני אדם, אל תיטעה כל כך, אם התכסו סקים כולם שם, כן, הסק ששם האדם על עצמו, לא שונה הרבה מה שהוא שם סק על פרה. זו אפשרות אחת, כלומר, לאתר לשאלה עד פה. הכיוון שאת אומרת הוא מאוד מעניין, הבעיה היא בפשט. להכניס עולם של גלגולים לפשטי מקראות זה מסובך. נכון, כי לכאורה זה עולם סודי כזה, לא? מי שם מסר שהוא לא תמיד? כן, עוד רגע ניגע בו, אני מסכים.
אבל עצם הלעג לתשובתם... אנשים יראו את הסבל של הבהמות וזה יפעיל להם, אז הם יותר יעשו תשובה, אתם יכולים להפסיק. יש לכם, באמת, יש לכם כזו עין טובה ולב נדיב, שאתם פשוט בכוח רוצות לפרגן אנשי נינווה. זה מאוד מרשים אותי, בטח ערב יום כיפור, כך ראוי שנעשה. אבל האם לא צריך לעלות גם על הדעת שהגמרא צודקת, ולא רק המשנה, גם המשנה צודקת. תראו, מה שאני אומר עכשיו לא לוקח שום דבר ממה שאמרנו קודם. אני עוד רגע רוצה להציע לנו שיש פה קריאה רב קולית. בדיוק, עוד שנייה, זה מה שאני רוצה להציע לנו, שיש מקום גם לפרגן להם, כל מה שאמרנו קודם עדיין נכון. מהלך יום אחד, תשובה עממית לפני הפקודה של המלך, כל זה לא נגרע במה שאנחנו אומרים עכשיו. אבל יש פה פתאום גם נתון אחר, שמושך לכל אחר, כל אחר שעולה מתוך הכתוב, מתוך הסיפור. מה גם ששני הקולות האלה, באמת הם מה שקורה בדיוק ביחס שבין המשנה לגמרא שעליה. וחז"ל בדיוק מבטאים את העובדה שיש פה בסיפור הזה שני קולות. ואני רוצה להזכיר לנו ששני הקולות האלה, פורצים בסיפור עצמו, כי הקדוש ברוך הוא קיבל את תשובתם, והם מבסוט מהם, ובירא על יונה רעה גדולה, יונה רעה מול עיניו משהו אחר. עכשיו, אחרי שאמרנו את כל זה... ואת חושבת שלי, מה שאתם חסר לי בסיפור הזה, זה מה אחר, מה זה החמאס הזה, דווקא הדשתה פה של הבהמות, זה קצת רומז אולי לחטאים, והשוואה בין הבן אדם לבהמה, שבעצם... יש פה איזה משהו שאולי זה חלק מהחטא. זאת אומרת, עצם הניסיון שלהם לעשות תשובה גם מעיד בעצם על התפיסה המקולקלת שלהם, שהיא קשורה בחטא. מה זה החמאס? מעניין. אולי. מעניין. בדרך כלל חמאס, זה גזל. זה סוג של גם האשמה את הבהמות, כי אם הן צריכות לחזור בתשובה, אז גם אתם אשמות, ואני צריך לא רק על זה כל כך יפה שאתם באמת מחפשות בכוח פשר לדבר הזה. אני פשוט עומד מול זה עם חיוך. יש לנו גם פער, מה שהם עושים, העממים, ויראו צורים, ובין כלפון שמורים על הבינה והטון, והמלך והלאה. כן, פער בין העם, לבין המלך שפתאום הם לא זורים איתו, כן, אני רואה, הם זורים איתו, אבל יש כאן איזשהו משהו. א', את ממש צודקת, זה מאוד בולט, בגלל ההיקף הרחב של התשובה, כי ההיקף שהם, העם הפשוט, חשב עליו, זה מגדולם ועד קטנה. זה מאוד יפה. והמלך פתאום עושה היקף יותר גדול, האדם והבהמה. עוד כאילו, זה בדיוק ההרחבה הזו, זה בדיוק הגוזמה שהופכת את זה קצת לסטירי. עכשיו אני רוצה רגע ברשותכם, בגלל שאתם לא רואים את השעון. דווקא אתם כן. אנחנו, זה כל הפרדנים שלהם, תראו שהם דואגות. ממש אני צריך עוד להמשיך את כל פרק ד' לראות איך הקונפליקט הזה נפתר. לא, אני עושה אותו מהר. אבל אני כבר רוצה לומר שאני מרגיש שהמתח הזה שעולה כאן מתוך הכתובים, שחז"ל משקפים אותו, הוא לב ליבו של הקונפליקט שספר יונה רוצה לשקף. כלומר, אני קשה לי מאוד עם האמירה שיונה יוצא נגד עצם להיות תשובה בעולם. זו הנחה כל כך מקובלת. לאורך התנ״ך, יש מצוות תשובה כבר בספר דברים, ויש יותר ממצווה, יש תיאור שאתם אחרי שתגיעו לגלות, אתם תשובו בתשובה, אבל אני מבין ששם זה אחרי עונש פה, זה לפני, אפשר לעשות חילוקים כאלה, אבל כל הנביאים כולם מדברים על תשובה, ופתאום באמת יש נביא בישראל שחושב שאין מקום לתשובה, אני יודע שהרבה קוראים כך, ומי שנוהג לקרוא פה ככה, זה בסדר גמור, אבל נראה לי שאם נדייק את זה יותר, מה שמטריד את יונה, זה לא עצם קבלת תשובה. אלא זה שהשם מקבל גם תשובה כזו. תשובה שיונה מאתר אותה, תשובה חצויה כזו, תשובה חיצונית, שהאדם מתנהג בה כמו בהמה. אין הבדל, אפשר לתאר את השק על הפרה, כמו השק על האדם. הם כולם שם שמים שקים על עצמם, והשם כבר מרוצה מתשובה שכזו. ולכן וירא על יונה רעה גדולה. למה להגיד את זה? בגלל המשפט שפורץ מפיו של יונה, ועכשיו אני מתקדם אותי פונת, אחרי שרע לו רעה גדולה ואיחר לו, והתפלל אל אדוני ויאמר, ענה אדוני, הלא זה דברי עד היותי על אדמתי, כלומר כבר בעודי על אדמתי, עוד לפני כל הסיפור שהושלחתי לים, כבר אז בעצם זה מה שהטריד אותי, שמה, על כן קידמתי לברוח תרשישה, ידעתי כי אתה אל חנון ברחום, ערך אפיים ורב חסד, וניחם על הרע.
כפי שרבים העירו פה, חסר לכם פה איזה מילה. אתה אל חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד, שאמור להיות באמת, או ביונה המיר את האמת האלוהית, וניחם על הרעה. הוא פשוט מתחרט על הרעה עוד רגע לפני האמת. החסד גובר עליהם. נכון, אני מזכיר לכם שקוראים לו יונה בן אמיתי. כלומר, יש לו איזה עניין עם אמת, שהמשפחה שלו, מאז שהוא ילד, אומרים לו, אנחנו אנשי אמת. הוא פתאום רואה שהקדוש ברוך הוא מקבל תשובה שהיא, בלשון הירושלמי, תשובה של רמיות. שוב, ככה יונה מפענח את זה. אני מבין שאנחנו הצגנו משהו מורכב יותר, עוד רגע אני אנסה להגיד על זה משהו. אבל יונה רואה את זה כתשובה של פרות ועיזים, ואת זה השם מקבל. עכשיו, הם עשו עוולות נוראיות. תראו, האמת היא שאנחנו חייבים קצת להזדהות עם יונה כדי להבין את הקונפליקט בסיפור הזה. תחשבו על אנשים רשעים ונוראים, שפתאום באים לבית משפט ואומרים לשופט, פתאום שמו על עצמם כיפה, ואומרים, כן, כן, לא, האמת היא, אני מצטער. השופט יגיד לו, אתה מצטער, זה הכל בסדר? אתה משוחרר? איך היינו מגיבים? הקונפליקט פה הוא קונפליקט אמיתי. זאת תשובה. מה זה? זאת תשובה, אבל. מצטער. זה אמרות של תשובה. כן, אבל אם הוא רק אומר כזה, אולי לא הצגתי אותו מספיק טוב. לא, אבל אולי גם שתי להבין איך אנשים שהיו בכזאת תחתית של מעשים קשים וכל מה שתיארנו, בעצם לא אומרים שם איסורים שלהם. הם לא אומרים שום אנישה, מדלגים על השלב הזה, וגם לא... לא, יש איזושהי תחושה שהם לא מתייסרים בכלל על מה שהם עשו, אלא הם מהר כזה מכינים את עצמם, מבקשים ש... אני, את יודעת שאני, באמת אני חושב שאת נוגעת בעצב חשוף בשאלת התשובה המקראית, כי כשבוחנים את התשובה בתורה, היא תמיד מופיעה אחרי עונש. כלומר, קבלת התשובה זה אחרי שאדם נענש, זה אף לא מחליף עונש. אפילו הקבלת רחמים בחטא העגל, שאנחנו על זה נשענים כל הזמן, השם, השם, אל רחום וחנון, שגם פה הוא נשען על זה, ובצירוף הזה, הכתוב שולח אותנו שם, מי יודע שוב ונחם האלוהים ושב מחרון אפו, זה ביטויים מחטא העגל. אבל גם שם נאמר, וביום פוקדי ופקדתי. כלומר, יש קבלת תשובה שזה שיקום מערכת היחסים, אבל בתורה זה לא מבטל עונש. אבל פתאום מגיעים הנביאים לעולם, והנביאים אומרים, זה יבטל את העונש. אם תעשו תשובה, השם ימחל ויסלח. זה חידוש. מעבירים את רוע הגזר, בדיוק, היא לא תבוא. וזה חידוש נבואי גדול, זה חידוש נבואי אבל, באמת חידוש נבואי. יכול להיות שזה חלק ממה שמתחיל פה את יונה. בכל מקרה אומר יונה, אין אמת. אתה מקבל תשובה. אם הייתה תשובה אמיתית, עמוקה, נוגעת ללב, הם היו משנים באמת את אורם ואת עולמם, אז סבבה. אבל תשובה כזאת אתה מקבל, תשובה של פרות. עכשיו בואו נקרא מהר את התשובה של השם, כי זה בעצם המגמה של הספר. תזכירו לי בסוף להגיד משהו, למה אני חושב שקוראים את ספר יונה ביום כיפור. איך השם עונה לו לדברים שלו? לא, דבר שאני אומר פסוק ג', ואתה השם קחנה את נפשי ממני, כי טוב מותי מחיי. תראו איזה אידיאולוג יונה. אין לו טעם לחיות בעולם כזה של חוסר צדק משווע שכזה. אומר לו השם, ויאמר השם, היטב חר לך? וואו, אתה ממש כועס, אה? נראה שמאוד אתה כועס. תזכרו את הדיאלוג המוזר הזה, כי עוד רגע הוא ישרת אותה. ויצא יונה מן העיר, וישב מקדם לעיר, ויעש לו שם סוכה, וישב תחתיה בצל, עד אשר יראה מה יהיה בעיר. יש לו מחלוקת ראשונים מאוד גדולה, מה יונה בעצם עושה פה, למה הוא אמור לחזור לארץ, לא? קודם, כשהוא היה אמור ללכת מזרחה לנינווה, הוא ברח תרשישה, מערבה. עכשיו, כשאמור לחזור מערב על ארץ ישראל, הוא הולך מקדם לעיר, מזרח, כל פעם הוא בתנועה הפוכה ממה שציפינו ממנה. אבל מה הוא עושה שם? אני חושב שהקריאה הכי פשוטה פה היא עם רד"ק. רד"ק הציע, רבי דוד קמחי, הרד"ק הציע פה שהעיקר פה זה עד אשר יראה מה יהיה בעיר, שהוא יושב כדי בעצם להוכיח להשם טעית. בוא, אני יושב פה ואני מחכה לראות. בסדר, עכשיו הם עשו תשובה. אני לא אצטרך פה הרבה ימים כדי לראות שוב את החמאס, איך הכל חוזר על עצמו, איך... לא נעים לי כבר לומר את זה עכשיו בערב יום כיפור,
אבל זה כמו מישהו שבאלול יגיד, אתה עושה תשובה, בוא נחכה לכסלי בשבט, אני יושב פה בצד, לראות אותך בשבט, איך אתה מתפלל בשבט, אני מתפלל. וזה מה שיונה אומר, כאילו אומר פה להשם, אני יושב פה מקדם לעיר, אני מתבונן. אבל עכשיו ברגע הזה יונה הולך לעבור תהליך, והשם סוף סוף יבאר מה קרה. וימן אדוני אלוהים כיקיון, ויעל מעל ליונה, תראו איזה מזל שהיה לנו זמן, כי אתם ניצלים מכל מיני משחקי מילים שאני לא יעיר עליהם, כמו כיקיון, שזה יונה. כיקיון, ברור זה קשור ליונה, לא? כמו ויעל מעל. השם אלוקים זה שילוב. טוב, אבל מזה נפטרתי מהמשחקי מילים האלה. כמו גם צל, להציל, אני לא אעיר את זה. להיות צל על ראשו, להצילו מרעתו, ואפילו להגיד שרעתו, שזה השמש הקופחת, קשור גם לבירה עליונה רעה גדולה. עליונה הולך להיות, עוד שנייה הוא ינצל מהרעה התיאולוגית, ולא רק מהרעה הפיזיולוגית. אבל אין לנו זמן למשחקים האלה. וישמח עליונה לקיקיון שמחה גדולה, וימן האלוהים תולעת בעלות השחר למחורה, ותח את הקיקיון ביבש. והי כזרוח השמש, וימן אלוהים רוח קדים חרישית. אתם יודעים שהוימן הראשון בסיפור זה רוח. שערה. אבל שם זה הייתה רוח גדולה. עכשיו זה הכל, כל הוימנים שיש בסיפור נסגרים ברוח חרישית. היו פרשנים שהבינו שגם חרישית זה חזקה, מחרישת אוזניים. אבל הקריאה יותר פשוטה שחרישית זה מלשון חרש. אנחנו רוח שקטה. הסיפור פותח בהמון המון המון דרמות, שערות גדולות. בלגן גדול, אבל דווקא עכשיו עוד שנייה השם הולך לבאר מה קורה, המציאות פתאום משתתקת קצת, ויש פתאום איזו רוח חרישית, ותח השמש על ראש יונה והתעלף, וישאל את נפשו למות, ויאמר טוב מותי מחיי. יונה, זכור לכם איזשהו פעם שיונה אמר טוב מותי מחיי? לפני ארבעה פסוקים בערך. שם יונה אמר טוב מותי מחיי, כי הוא אידיאולוג שרודף צדק, באמת, ודרכי הנהגת השם לזרה לו, ועכשיו אומר יונה, טוב מותי מחיי, כי המזגן לא עובד כמו שצריך. עכשיו אתם, הרוב פה אנשים, אז אתם לא מכירות את זה, אבל באמת כשהמזגן לא עובד כמו שצריך, זה משגע בן אדם. נכון, טוב מותי מחיי. עכשיו, הפער הבלתי נסבל הזה, בין יונה האידיאולוג, שזועק מרה מול דרכי הנהגה, ואותו יונה, אחרי ארבעה פסוקים, בדיוק באותו טון, באותה דפיקה על השולחן, באותן אמוציות נפשיות, מתלונן על זה שחם לו, השמש שגעת אותו. עכשיו, כדי שלא נפספס את הזיקה הזאת, תראו איך השם מגיב לו. זוכרים מה הוא אמר לו קודם. קודם הוא אמר לו, היטב חר לך? איך עכשיו הוא אומר לו? ויאמר אלוהים עליונה, היטב חר לך על הקיקיון? בדיוק אותה תגובה. אותה סצנה, היטב חר לך על הקיקיון, אז אנחנו מדברים עכשיו על הקיקיון, לא על דרכי הנהגת אלוהים את העולם, על הקיקיון. עכשיו, האמת היא שבמידה מסוימת היה אפשר לעצור פה, כי כבר יש פה סוג של לא תשובה, אין פה מענה, אבל יש פה סוג של פרופורציה. כלומר, אתה האדם מוזמן, ושוב, אני חוזר על זה שוב, בתנך האדם מוזמן להביע את התסכול שלו מול דרכי הנהגת השם את העולם. לא רק מוזמן, אלא אדרבה, זה מנחיח קשר. זה חלק ממערכת יחסים בריאה, שאדם אומר להשם, מה אתה עושה? אני לא מבין. כי כל עוד הוא פונה להשם, הוא לא אדיש. הוא מצפה מהשם שינהיג את עולמו. כל זה הנחות יסוד אמוניות. אבל הפרופורציה, גם היא נאמרת כבר גם פה. כשאתה אומר את זה, תזכור שאתה חי כל בן אדם. אני, לפני שנים הרבה, כשהייתי בחור צעיר בישיבה, הרב ליכטנשטיין עליו השלום, העביר שיחה, אני לא זוכר אם זה היה סעודה שלישית או ערב שבת, אבל באחת מהשיחות האלה, והרב ליכטנשטיין ציטט איזה משורר, אני חושב שזה צרפתי, והוא ציטט אותו במקור, אני רק זוכר את התרגום, שהשיר, השורה מהשיר שהרב ליכטנשטיין ציטט הייתה, האדם חושב מחשבות על אלוהים, בעודו יושב בבית הכיסא. זה יוצר מפעם ונחשב. כן, כאילו בשביל לתת איזה ציור על המצב הקיומי, האנושי, האירוני. אני לא מסוגל להגיד. שמצד אחד יש לנו רצון אז להבין, כלומר, הקדוש ברוך הוא טבע בנו את התבונה ואת ההכרה שאמור להיות צדק, ואת המוסר והמצפון, אנחנו מצפים שהקדוש ברוך הוא ינהיג את עולמו בצדק. זו תכונה אנושית עמוקה מאוד, הציפייה הדרוכה הזו.
אבל בסוף המצב הקיומי הגופני כל כך, אנחנו כאלה קטנים, אנחנו כאלה בעלי אינטרסים, כל כך מוגבלים, כל כך, אז הרבי חשן אז אמר, הפער הזה בין הציפייה לחשוב, איזה מחשב אנחנו מעיזים לחשוב, על מה? ובסוף מי אנחנו? עכשיו, פה זה כבר בא לידי ביטוי, אבל למזלנו, הסיפור לא מסתיים פה, והקדוש ברוך הוא גם מסביר את מעשה. טוב, אז הוא מכניס את יונה קודם, אותנו כקוראים, הכתוב מכניס לפרופורציות הראויות, אבל עכשיו יש גם איזה סוג של מענה. עכשיו פסוק י' ויאמר אדוני, אתה חסת על הקיקיון, אשר לא עמלת בו ולא גידלתו, שבין לילה היה ובין לילה עבד. ואני לא אחוס על ננבי העיר הגדולה, אשר יש בה הרבה מ-12 ריבו אדם, אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו ובהמה רבה. זה סיום מופלא לספר שהוא מסתיים במין שאלה רטורית שכזו. אבל זה כאילו, השאלות הרטוריות הן מעדדות, הן ממשיכות עוד הרבה, יש פה רווח עד הספר הבא, ספר מיכה. אז זו שאלה שממשיכה להדהד כזו. אבל אנחנו מבינים מה קרה פה. שתי המילים שסוגרות את הסיפור כולו זה, ובהמה רבה, הרי זה היה הקונפליקט על הבהמות האלה. מה בעצם תשובתו של השם? ליונה. כולם פה שואלים, לא ראיתי פרשן שלא שואל את זה. איזה מין משל ונמשל יש פה? אתה חסת על הקיקיון? יונה חס על הקיקיון? מה, הוא ריחם על הקיקיון כי הקיקיון היה חמוד בעיניו? כן, הוא רצה צל. הוא לא חס על הקיקיון, הוא רצה שיהיה לא טוב, לכן הוא רצה קיקיון. אז מה בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לו? מה, אני לא אחוס לננבה הגדולה? אתה זקוק לננבה כמו שיונה זקוק לקיקיון? השאלה הזו היא שאלה כל כך טובה בעיניי, שאין ברירה אלא להיות אמיצים, ולהגיד זה בדיוק מה שהשם אומר לו. כלומר, שאכן השם מציג את אנשי נינווה, כאילו הוא השם בעל אינטרס בקיומם. השם מעוניין שהם יתקיימו, הוא חס עליהם, אני לא אחוס. הפועל הזה לחוס זה חידוש עצום בסיפור. עד עכשיו שמענו שהשם ניחם על הרעה, ניחם על הרעה זה שהוא מבטר להם על העונש. לא, זה משהו פרגמטי, הוא לא יעניש אותם. אני לא אחוס עליהם, כלומר, לא ארחם עליהם. אגב, תסתכלו בהזדמנות במלבים. במלבים יש שיטה כללית, מה בין לחוס, לרחם ולחמול. לא, עשיתי פשוט קפיצה פה עכשיו, לחוס ולרחם. באסוציאציה שלנו זה אותו דבר. דווקא המלבים מאוד מבליט, שלחוס זה להיות מעוניין בקיום הדבר שעליו אני חס. מה שהשם אומר פה ליונה זה שאני חס עליהם, אני מרחם עליהם. אם אני חס עליהם, כלומר, באמת אתה צודק לגמרי, יונה. אנחנו לא מדברים פה בהלכות צדק או בהלכות אמת, תפסת אותי על חם. באמת אני לא פועל מתוך אמות מידה של אמת פה, של צדק. למה? כי מה לעשות, אני חס עליהם, אני מרחם עליהם. אם הכל מושתת פה על חס ועל מרחם, אז התשובה העילגת שלהם הפכה בבת אחת, להיות הקלף הכי חזק שלהם. כי מה שהם אומר פה ליונה, זה יש פה בני אדם שלא מבינים בין ימינם לשמאלם, הם כמו ילדים קטנים. ברור, התשובה שלהם ממש מגוחכת. לשים סכם על פרות, אבל על מי אנחנו מרחמים? אנחנו מרחמים תמיד על החלש, מרחמים תמיד על הנזקק. אם מישהו בא באידיאולוגיה, אז זה לא לרחם עליו, זה להתווכח איתו. אולי הוא צודק, אולי הוא טועה. אבל אם הוא בא מורכן ראש, מתוך מודעות לעילגות שלו, אז פתאום יש איזה סוג של רחמים. עכשיו, מה שהשם בעצם אומר ליונה, זה שהוא חפץ חיים, שהוא מלך חפץ חיים. ואם הוא חפץ חיים, אז הוא מחפש תירוצים איך לקבל תשובה של בני אדם. איך לקבל את תשובתם? האם זה צודק? האם זה תשובה ראויה? זה דיון מאוד מעניין, אומר השם ליונה, אבל אני בכלל לא מתנהל במרחב השיח הזה. אני מצוי במרחב שיח אחר, אני פונה פה רגע להורים. שבחבורה, הנערות הצעירות יכולות להבין את זה בראש, אבל ההבנה פה צריכה להיות בלב. זה באמת כמו שההורה רב עם הבן או הבת שלו. הוא רק מחפש את מתחת האדמה, את ההזדמנות להתפייס איתו ולחבק אותו מחדש. מספיק שהילד יגיד איזה משפט עילה כזה, האמת היא אבא, מה? בדיוק, כי הוא מעוניין בו. אבל הוא גם, אולי גם. מתנהל עם כל ילד לפי הצרכים שכמו שהילד, המבנה האישי של הילד. הכל נכון, הכל. עד רבה, אני חושב שאת צודקת מאוד.
אבל הבסיס לכל ה... נכון, הנתיבים השונים האלה, הבסיס תמיד יהיה בסיס שההורה כל כך מעוניין בטובתו של הילד ובהצלחתו, כי הוא אוהב אותו, לא, שוב, לא כאיזה אידיאולוגיה, אלא כי הוא חפץ והוא חס עליו. והקדוש ברוך הוא מעתיק את יונה מהעולם של האמיתי שלו, טוב, בן אמיתי, לעולם שמתנהל במחוזות אחרים שיש בהם חוס, לחוס, שיש בהם רחמים. והפלא העצום הוא שהקדוש ברוך הוא בעצם אומר לו, אני מעוניין באדם. אני רוצה בהקשר הזה לומר ברשותכם שני דברים. או, אז זה ממש בדיוק המתפרסת לדלת פתוחה, ועודי ממש התחלתי להגיד שני דברים, זה היה הדבר הראשון שזה לא. שבעצם החתימה הזו של הספר סוגרת גם את החצי הראשון של הספר. ובחצי הראשון של הספר התברר לנו שגם שיונה, אחרי שיונה כבר ויתר על הקשר עם השם, ויונה הוא נביא, פרויקט חייו זה הקשר עם השם, אבל הוא החליט לוותר על הקשר הזה ולברוח מלפניו, וואי, אני לא מאמין. אני מעכב אתכם במלא. וואי, ממש סליחה. לא, חשבתי שאני מעכב אתכם בחמש דקות, לא ברבע שעה. לא, לא, אני... אתם לא מאיימות עליי, אני... אני על 12 נשאר פה עכשיו. ספר יונה זה אהוב ליבי. לא, אבל טוב, סליחה, סליחה, אני ממש, אני חותם את דבר. באמת לא שמתי לב. נכון, נכון. אז זה לא, זה בסדר, זה בדיוק שני הדברים שעשיתי לחתום. הדבר הראשון הוא שגם אחרי שיונה ויתר על הקשר שלו עם השם, מתברר שהשם רודף אחריו. הוא שולח אחריו דג. אתה מבין, הדג הזה, התפקיד שלו בסיפור, זה לא לתת ליונה לברוח. אבל באותה נשימה עצמה, זה גם השם לא נותן ליונה לברוח. הוא מעוניין בו. הרבה שלוחים למקום. הוא שולח שערה, הוא שולח דג, הוא שולח רוח, שולח עוד רוח, הוא שולח קיקיון, הוא שולח... כל המציאות כולה עושה את דבר השם. מה אכפת לך דווקא מיונה? תשלח דבי אחר. השם לא מבטר על, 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 על... הוא חפץ חיים. טוב, הוא מלך חפץ חיים, הוא לא מוותר על האדם. גם אחרי שאדם כבר ביטר על השם, השם לא מוותר עליו. זה החלק הראשון של הסיפור, וזה בדיוק עולה גם בקיקיון. אבל כמו שקורה ליונה איש הפרטי, בעצם קורה לנינווה, הציבור כולו. שההנחת היסוד של כל המסע כולו זה שהשם מעוניין בקיומם. רק מתוך כך אפשר לקבל את תשובתם, גם אם היא הילגת. עכשיו, למה קוראים את ספר יונה ביום הכיפורים? אני אומר לכם את אשר על ליבי, באמת, אני מבין שכולם אומרים משהו אחר לגמרי, אז קחו את זה בערבון מוגבל. המסורת היהודית לדורותיה נוהגת לומר, ואז זה אבודרהם, שלמה קוראים את ספר, אני חושב שזה אבודרהם, למה קוראים את ספר יונה ביום הכיפורים? כחלק מהעטפה לתשובה. זו עוד הזדמנות לעשות איזו שיחת מוסר כזו, הנה כמו המשנה בתענית, תראו את אנשי נינווה, תראו את יונה עצמו, תראו את מלאכי האונייה, באמת זה סיפור עמוס בתשובות של כל מיני אנשים מכל מיני מצבים, וזה סוג של עידוד לחזור בתשובות. אבל אני מעיז לומר באמת בזהירות, שקוראים את יונה במנחה ביום הכיפורים. זה ממש שלהי היום כבר, אחרי כל התהליך כולו, אחרי חודש אלול, ואחרי ראש השנה, ואחרי עשרת ימי תשובה, ואין ספור י"ג מידות רחמים, אנחנו כבר בסוף הצום כמעט. אפשר עדיין לחזור בתשובה, אני יודע, גם שם ראוי להטיף לתשובה. אבל האם לא יכול להיות שספר יונה שקוראים אותו, התפקיד שלו במנחה ביום הכיפורים, אנחנו לא קוראים אותו, אם הנמען שלו זה לא הקהל שאמור להקשיב לו, אלא הוא חלק מהתפילה שלנו לקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים לומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו מודעים היטב למגבלות שלנו. אנחנו יודעים שהתשובה שעשינו, כמה שהשתדלנו, כמה שבאמת רצינו, היא מוגבלת. למה היא מוגבלת? כי אנחנו אנשים. ולמה היא מוגבלת? כי עכשיו אנחנו ביום כיפור, אבל עוד מעט יגיע שגרת החורף, וכל אחד חוזר להרגלים שלו. אנחנו מודעים למגבלה של התשובה, לחלקיות שלה. אבל אתה אמרת בספר יונה, ואני לא אחוס על נינווה העיר גדולה, אדרבה, אנחנו אכן כבני אדם שלא מבינים בין ימיננו לשמאלנו. אנחנו לא שונים הרבה מבהמות, אתה צודק. כל העטפה שתטיף לנו, אתה צודק. אבל אנחנו מזכירים לך שאתה מלך חפץ חיים. ורק על בסיס המערכת היחסים שכזו, אנחנו באים וניצבים מול השם, ומבקשים שיגזור אותנו לחיים טובים לשנה טובה. כי הוא זה שמובן, טוב, זה לא, באמת אנחנו לא באים בזכותנו או בצדקת דרכנו, אלא דווקא כעניים. התפילה מלאה בעמדה שכזו. ומתוך העוני שלנו, אנחנו רוצים להזכיר לקדוש ברוך הוא שהוא אמר שהוא מקבל גם תשובה חלקית, גם עילגים, וגם תשובה שהיא למחצה לשליש ולרביע, יש לה מקום. הכל מושתת על ואני לא אחוס.
אוי, ותשמעו, זה כל דבר שלא אומרים השנה, הכל נשמע נורא חלקי. ממש, הכל כל כך חלקי, כל כך שבור. אבל דווקא מהבחינה הזו, באמת ספר יונה נותן פתאום איזה מין סוג של תקווה, הוא לא נותן פשר, הוא נותן תקווה, שעל בסיס השבר מתעוררים פתאום רחמים. פתאום אנחנו מבינים שאנחנו לא מבינים בין ימיננו לשמאלנו, בחוויה כל כך רחבה היום, בעם ישראל כולו, מכל הצדדים, זה שאנחנו לא מבינים בין ימיננו לשמאלנו, עובדי עצות. אנחנו נורא נורא מתאמצים ומנסים, אבל יש איזה תעלומה כזו. ודווקא מהמקום הזה, אני מתפלל ביחד שהקדוש ברוך הוא יחוס על עמו, ישלח בשורות טובות. תודה. ובאמת סליחה שעיכבתי אתכם פה כל כך הרבה, זה היה בשבילך.